6:30, שזה שעה וחצי אחרי שהתחילה המשמרת, התחילו טילים. חברה שלי מקבלת טלפון מאחת התצפיתניות בנחל עוז, בוכה ואומרת שהיא מזהה מלא אנשים שרצים על הגדר, ורואה אצלי טרקטור. טרקטור שהיה מגיע לשם כל יום, כל בוקר, במשך שנים. משהו שהוא היה ממש שגרתי. מצוק איתן הייתה הסכמה שהם יוכלו לרדת עד גבול מסוים, ברור, לא לגדר, אבל שנים על גבי שנים, שגרה, זה מה שלימדו אותנו, זה מה שלימדו את הקודמות של הקודמות של הקודמות. זאת אומרת, כשאת באת לפה כבר היה מצב שהטרקטור הזה עובד קרוב לגדר, והחקלאים האלה עובדים, ואלה בסוף שהתהפכו עלינו. הם אלה שבסוף חצו, כן. מחבלים נתפסים לשטחנו עם טנדרים ואופנועים ונשקים ורעל בעיניים, מה שלא ראיתי בחיים. מפוצצים את הגדר ומצליחים להגיע לשטח הארץ. חלקם בעצם נעים לעבר יישובים, וחלקם רצים לשבש את הרואות יורות שלנו. בעצם להם מצליח להגיע טנק, ינסה להפציץ את טנק שאת מצליחה להכווין? כן, ינסה להפציץ את המחבלים. בסוף הם מצליחים גם לפגוע בו עם נ"ט. למזלי אף אחד לא נפגע. את אומרת למזלי אף אחד לא נפגע בטנק? כי מה? כי אם מישהו היה נפגע בטנק, היית מרגישה שזה שלך? כי את הכוונת אותו לשם? אני חושבת שבאיזשהו מקום כן הייתי מרגישה אשמה. אז אני אותם רצים, נכנסים למעבר ארז, אף אחד לא יוצא משם חי. הידיים שלי רעדו בצורה לא נורמלית. הם עושים כל מה שהם רואים, כל מי שעומד בדרכם, בין אם זה חיילים או אזרחים שהיו שם. הם חוטפים גופות. כל זה את רואה? כן. וואו. אזרחים וחיילים. מתי את מבינה שיש מחבלים מעבר לדלת של החמ"ל? במשמרת אני לא יכולה להוריד את העיניים מהמסך, אבל אני שומעת בקריזה, חדרו מחבלים למוצב, וכל מי שיש לו נשק להגיע עכשיו לש"ג. מגיעים משהו כמו 15 מחבלים לש"ג. את זה את יודעת בדיעבד? כן. שתי החיילים ששמרו בש"ג נהרגים באותו רגע. ככל שעובר הזמן, נכנסים עוד ועוד פצועים לחמ"ל. כל פעם המפקדות שלנו אומרות, אל תסתכלו, כי באמת זה היה מראה מזעזע. זאת משימה ממש קשה, שמאחורייך יש פצועים ואומרים לך, אל תסתובבי. אתה לא חושב על זה. כל הזמן שאני פה, אני יודעת שזאת המשימה שלי, ואם לא, אני מי אעשה את זה. היו תצפיתניות שאמרו, אני לא יכולה. לא. לא היו אצלכם? לא היו אצלנו. כולם ידעו מה הם צריכות לעשות, ואני עוד הצלחתי להשתלט על עצמי, ולא לקחת את זה יותר מדי קשה. גיבורות, באמת גיבורות. זה לא דבר ברור מאליו ולא לנטוש עמדה אחרי כזה דבר. בסוף זה אדרנלין מטורף, וכשאתה בתוך זה, אתה בתוך זה ב100%. אנחנו מכבות את האור, וכל החמ"ל בשקט. כל דפיקה בדלת זה צרחות, ולוחמים מכוונים את הנשק שלהם על הדלת, כי לא יודעים מי ייכנס עכשיו. לוחמים מתוך החמ"ל. כן. כל מי שיכל יצא החוצה להילחם על החיים שלנו. אם לא הם, יכול להיות שלא היינו פה היום. כנראה שלא היינו פה היום. באיזה שלב את מבינה שהאירוע נגמר? זה לא הרגיש שהוא נגמר, וגם עכשיו. באיזשהו שלב חברה שלי מגיעה ומחליפה אותי במשמרת, אחרי 6 שעות באמת של גיהנום, ואז אני סוף סוף מסתובבת, ואני רואה את כל הצפה של החמ"ל בדם. וואו. כן. חטפתי שוק לרגע, לא ידעתי ממש איך להגיב. 6 שעות לא הסתובב? לא הסתובב. 6 שעות לא הסתובב. באותו רגע אני אפילו לא ידעתי אם הם עדיין היו בחוץ. ראיתי את הפצועים על הרצפה, גם כאלה שהם נפגעי חרדה. כל מי שהייתה פנויה עזרה לפצועים. אחד הלוחמים שירו לו בכתף, צרח, ורק רצה שיתנו לו להתקשר לאמא שלו. ובשיחה הוא אמר כמה הוא אוהב אותה, שהוא מצטער, ואף אחד, לא היינו בטוחים שאנחנו נצא משם. בסוף הם הצליחו לחדור
לכל חמ"ל אחר. יש לך חברות מהקורס שנפצעו בחמ"לים אחרים? כן. לא מעט חברות או בנות שהכרתי, שלא יצאו משם החיים. פגשת את ההורים שלך מאז אותו יום שבת? לא. בינתיים יש עוצר יציאות, וכולנו פה. ובאמת בלב שלם, אנחנו פה, כאילו, ברור שכולם רוצים הביתה, כל המדינה רוצה את הבית שלהם חזרה. רצית להיות תצפיתנית? לא. לא רציתי, אני לא חושבת שיש מישהי שרצתה להיות. בסוף זה תפקיד שיש עליו הרבה סטיגמות. הגעתי לפה והבנתי כמה התפקיד הזה חשוב. לא יכולתי לראות את עצמי בתפקיד אחר. אנחנו העיניים של המדינה, של הלוחמים בשטח. לא הייתה שום התראה, וכאילו היינו הראשונות לראות שהם מגיעים לפה. את שומעת קצת את הביקורת על התצפיתניות. אם אתם העיניים של המדינה, כמו שאת אמרת, אז איפה הייתם? את שומעת את השאלה הזאת שעולה ברשתות החברתיות, בתקשורת? מה השאלה הזאת גורמת לך להרגיש, לחשוב? תמיד יהיה ביקורת, וברור שזה באיזשהו מקום צובט את הלב, כי אתה גם מתחיל להאשים את עצמך, אולי עשיתי משהו לא בסדר, אולי אם ואם. אבל תמיד אפשר להגיד ואם, ובסוף אני יודעת שעשיתי כל מה שיכולתי בשביל לעצור את זה. סדר גודל כזה זה כבר לא תלוי בי. הוא לא תלוי בלוחמים בשטח, זה משהו שבאמת אי אפשר היה להשתלט עליו. איך הייתה נראית המשמרת של אחרי המשמרת הנוראית הזאת? לראות את הגזרה שראית כל יום במשך כמה חודשים טובים, נהרסת, ואת היישובים ששמרת עליהם כל יום, הרוסים והפוכים, וזה לא קל גם לבוא ולהגיד שזה קשה. והרבה שואלים אותי אם אני רואה את עצמי חוזרת לתפקיד אחרי כל זה, אחרי שאני אצא הביתה, וזה אפילו לא עלה לי בראש, לא. זה בדיוק הרגע להגיד, הנה אנחנו פה, ואנחנו נעשה את זה בדרך הכי טובה שאפשר. בסוף כולנו פה ילדות, גם אנחנו וגם הלוחמים שנמצאים בשטח, וזה לא משהו שאף אחד מאיתנו היה צריך לעבור. אבל אנחנו מצליחות לעבור את זה רק כי יש לנו אחת השנייה. גם כשאני גמורה מהעייפות, או שאני רק רוצה ללכת מפה, אני חושבת על אותן בנות שנלחמו עד השנייה האחרונה, ולא נטשו את העמדות, ועשו כל מה שהן יכולות, גם אם זה עלה בחיים שלהן, וכדי להציל את האזרחים שאנחנו מגיעות עליהם פה.